חזרנו לפראג. עדיין עיר קודרת, עדיין עיר יפהפייה. בירת הרפובליקה של צ'כיה, מרכז יהודי מן החשובים באירופה שלפני המלחמה. עירם של המהר"ל והגולם, של מסריק וקפקא ודובצ'ק, ושל נהר המולדבה, ששימש השראה ליצירה של סמטנה, שממנה נטל אימבר את הלחן להמנון שלנו, התקווה. הסתיו מביא עמו לפראג כ-400 תלמידי עוד א' מישראל. זה סיאור של תהליך לימודי חינוכי שמארגן מנהל חברה ונוער במשרד החינוך והתרבות במסגרת הנושא המכונה את איכי אני מבקש. עד עתה נסעו הנערים רק לפולין, והשנה לראשונה גם פראג על המפה. עיניהם המשתאות של הנערים והנערות הללו, שלרבים מהם זו יציאה ראשונה מישראל, מתמקדות בזכיות החמדה הארכיטקטוניות של פראג, שמעידות על העבר המפואר של העיר האפרורית נהדרת הזאת. סגנון המיוחד לעיר הזאת, שהוא בנוי הרבה פעמים בסגנון של עמודים ומגדלים וקשתות. כל בניין פה עומד בפני עצמו, עם הארכיטקטורה שלו ועם האומנות שלו, וזה מה שמיוחד פה. אם תשים לב, כל בית הוא בצבע שונה, שמראה על אופי של האנשים. הצבעים באופי שקט כזה, עם ורוד ועם ירוק, לא צבעים חזקים. זה שונה ממה שאנחנו רגילים אליו. וכשאתה בא ואתה רואה דבר כזה, זה מעשיר את הדמיון, זה מעשיר את האופק, אפקט שחסר לנו בארץ. ישראלי לא יחמיץ את רחוב ירושלים. כן, יש רחוב כזה בפראג, ירוסלימסקי, ובו שוכן בית הכנסת הספרדי. מבנה מהודר, מעוצב בסגנון מאורי, שנקרא גם בית הכנסת העתיק, למרות שהוא בן 130 שנה בלבד. הקהילה היהודית של פראג מקדמת בכבוד גדול את פני התלמידים מישראל. תזמורת הנוער של הקהילה משלבת ניגונים מן העיירה היהודית של פעם בנעימות מימינו אנו. וראש הקהילה, פרופסור מונק, מברך. Celou dobu mého života vlastně židé z této země odcházeli na západ, odcházeli do Izraele. הקהילה היהודית של פראג, שפעם הייתה גדולה ומפוארת, קטנה היום והיא הולכת ומצטמצמת. Jménem všech institucí, které tady zastupují. היהודים עוזבים את פראג, לארצות המערב וגם לישראל. למרות זאת, עדיין תוכלו למצוא עדויות רבות ומרשימות לתור הזהב היהודי שהיה כאן פעם. ואני רואה פה איזושהי התרגשות של המארחים שלנו, באמת התרגשות בוודאי מוצדקת. ואני אומר לכם, אני מתרגש לא פחות מהם. באנו מבירת ישראל ובית כנסת מפואר שהוא יעידות אילמת לגודלה ואושרה של קהילת פראג בימי תפארתה. ואנחנו, בני דור התקומה, צר לנו שבאי בית כנסת זה ואלפי בתי כנסת אחרים בגולה לא זכו להיות בין הנבעלים והבונים בארץ ישראל. זה פעם ראשונה שנוער ישראלי ממדינת ישראל חי ותוסס נמצא כאן בבית הכנסת. זה רגע מרגש וזה רגע היסטורי. כנסת פינקס שברובע היהודי נעתקת הנשימה. זה איננו עוד מקום תפילה. זה אתר הנצחה מרשים ליהודי צ'כיה שנצפו בשואה. 77,297 שמות עם תאריכי הלידה והפטירה רשומים כאן על הכתבים. השלטון הקומוניסטי הורה למחוק את הכתובות שעל הקיר, ועתה הן נרשמות מחדש. אני מתחיל לקלוט שזה
לא סתם מתוך ספרים וסרטים שאתה רואה, אתה מתחיל לקלוט שזה הכל היה באמת, אתה עומד ליד הקברים, אתה רואה את המקומות שזה קרה בהם, וזה לאט לאט חודר לך וזה מזעזע. שעון החיים היהודיים בפראג מתקתק ללא הפסקה כבר יותר מאלף שנים. היו זמנים של גזרות קשות ואף פוגרומים, אך גם היו תקופות ממושכות של סגסוג כלכלי ופריחה תרבותית, לאומית ודתית. הוכחה מרתקת לכך פוגשים הנערים מישראל בבניין בית הכנסת מייזל, מבנה מפואר בן 400 שנה המעוצב בסגנון נאו-גותי. היום בית הכנסת הזה משמש מוזיאון לתשמישי קדושה יהודיים. אבל פראג איננה רק אנדרטה לעולם הולך ונעלם. אנחנו יוצאים לטיול הזה עם ההורים, וסך הכל אנחנו צריכים די לעמוד לפני עצמנו, לנסות להבין לבד בעצמנו מה עבר על יהדות פולין, צ'כיה, שהייתה כל כך מפוארת. רואים שיש פה בית הכנסת העתיק ביותר באירופה. אלט נוישול, בית הכנסת הישן חדש, הוא אכן העתיק ביותר באירופה שעדיין פעיל, מאז שנת 1270 ברציפות. כתובות הקיר מן המאה ה-17. על הבימה כיסרת, כיסאו של המהר"ל מפראג. בכביש הזה הובילו הנאצים את היהודים הצ'כים אל טרזין, טרזינשטאט בשמה הגרמני, שראשיתה גטו לדוגמה ואחריתה מחנה ריכוז נורא, שממנו נשלחים אל היעד הסופי, אושוויץ בירקנאו. ומצאתי את עצמי רשומה, הנה כאן, שמי, שנת הלידה, הייתי פה בת 12. יחד עם המשלחת מגיעים לטרזין, בעצם חוזרים לשם, שניים מניצולי המחנה. אז הם היו בגילם של הנערים האלה. צורי הילדים, זה ששמש מחייכת כזאת עם קרניים, וכאן הן העיניים העצובות האלה. ואני זוכרת את עצמי מתגנבת בלילה והולכת כאן ברחובות ושם ברחובות הצדדיים, ואני פשוט מחפשת אוכל. יעקב, הם הורגים שם את כולם. הורגים? את כולם, נשים, זקנים, צעירים, תינוקות, הכל שקר יעקב. כל הסיפורים על בירקנאו הנעזרת הם שקר וכזב. אתה חייב לספר לכולם כאן, אתה חייב לספר את האמת. רציתי לדבר איתו, לשאול אותו איך זה היה, שהוא היה כאן. היה ממש קשה לי להקל שכאן נהרגו יהודים. כי זה נראה מקום, זה נראה כמו פארק ענק שאפשר לבוא ולעשות פה פיקניקים. לעלות זקנים לגג הזה, ללא מים, ללא שום כלום. זה בעצם הייתה עבודה הכי קשה בגטו, לראות אנשים זקנים בתוך הצורה שלהם, רעבים. בגטו הזה מתו אנשים מרעב, בין 35 אלף עד כמה בדיוק מתו בגטו. מגורשים 1,000, ניצלו 19. AX, 9-5-42, מספר מגורשים 1,000, ניצלו 0. 1,000 שנות היסטוריה יהודית, גם מפוארת, גם למודת סבל ושוטטת דם, רשומות על המצבות האלה בבית העלמין הזה, בפראג.
בפראג ראינו את בית הכנסת היהודים. אנחנו ראינו קודם כל את העבר היהודי שהוא מורכב. וכאשר אנחנו רואים שבעצם יש לנו היסטוריה, יש לנו אנשים כל כך חשובים להיסטוריה, אנחנו מקבלים תמיכה לאמונה שלנו, לדרך שלנו. זה אנחנו מתבגרים. להרגיש יהודי במדינת היהודים, זה אחרת מאשר להרגיש יהודי בתוך מדינה גויה, ואתה הרבה יותר חש את המציאות הקשה שהייתה אז. אושוויץ. כן. כאן אושוויץ. זה הגאווה שלי. זה רואים אותה כמעט. רואים אותה יפה. הידיים שלהם היו גבולות. תראה, זה לא ארץ שהייתה שייכת ליהודים. ולא היה להם איזשהו מקום מקלט שהם יוכלו ללכת אליו. וברגע שהם נמצאים בארץ זרה, הידיים שלהם היו מאוד גבולות. ומרוב העדויות ששמענו, נשמע גם שאם הם יכלו לעשות משהו, תמיד היו מכשולים בדרך. אם למשל גוי עזר להם, אז באיזשהו שלב הגוי נתפס. בוא נאמר, העולם שתק. ואם העולם שתק, למה שהצ'כים היום השתקו? החיילים הללו בצעדי האווז שלהם כבר אינם משרתים שום רעיון מיליטריסטי שהוא. עכשיו הם בשירות הקפיטליזם הצ'כי החלטה. מרגישים, כלומר לקרוא ספרים או לראות סרטים, להיות ביד ושם, זה אחרת מאשר להיות במקום עצמו, לראות, ללכת על המקום שבו היהודים הלכו, להיכנס לבית כנסת שבו הם התפללו במחתרת. זה קרוב, זה מאוד מתקרב, זה מאוד מבינים את זה הרבה יותר מהר, הרבה יותר בקלות עכשיו. מרגישה שאני פה בשביל עצמי, בשביל סבא וסבתא שלי שהשאירו את כל המשפחה שלהם, בשביל כל המשפחה שלי, בשביל כל עם ישראל. בכיתי וכל הנוער בכיתי. ובאיזשהו מקום, אנחנו לא באים לזה בכדי שהם יבכו. אני תמיד מזכיר להם, אתם צריכים להיות ישראלים, אבל יש דברים שבאיזשהו מקום הם נשברים. זה מאוד קשה. הרגשתי שלשיר פה תקווה זה הדבר הכי הכי נכון שאפשר לעשות זה. אפילו אם באתי לפה ושרתי התקווה, אז כבר מציתי את עצמי. מציתי את השליחות עד עכשיו. על גשר קארל הגדול, מעל הנהר הרחב החוצה את פראג המעתירה, עיר ואם, שעה וחצי מטרזין, מתערבבים להם צלילי המולדבה שלהם והתקווה שלנו. הלא זו אותה המוזיקה, אבל לא אותה המנגינה.